במבינו. לא. למה לא? כי אתה הברה. אני הברה? אתה לא חושב שאחרי 3 ימים הילד הזה צריך להתרחץ ולהחליף בגדים? כן. עכשיו, הרגע, תעזוב את זה. תלך להתרחץ ותחליף את הבגדים שלך ותפסיק להיות כזה... די. אבא. הנה התותקה. די. אבא, שומעים את זה? בטח שומעים את זה. הנה אני מצלם לה את התחת. נו, אולי די? היא עושה לעצמה קרואסון avec le chocolat. שימו לב לפון הדומיננטי. והנה מר תומקה הגיע לפה, שמה. תעשה סיבוב, סיבוב, לא ככה, סיבוב, רוצה פסטרמה? תעשה סיבוב, אבא, סיבוב, לי בא עם יפה, מובי? אתה כלב טוב, אתה כלב טוב. אבא, אתה רוצה פסטרמה? עוד מעט שיר תיתן לך פסטרמה. טוב, שב יפה, ככה, שב יפה. אתה רוצה פסטרמה? פסטרמה? כן. הנה. תומקה עכשיו הודיע שהוא רוצה פסטרמה. תראו את הסלון שלנו, איזה יפה הוא נראה ככה בטלוויזיה. הנה